אהלן. אתם צריכים להגיד לנו, אנחנו בסדר? באיזה גיל קניתם לילד שלכם את הסמארטפון הראשון? גיל 7 או 8? בגיל טרום חובה. אבל זה היה רק למשחקים. שנה שעברה, גיל 9. בכיתה א', ברגע שהוא נכנס לבית ספר, שאלה הבאה. כמה זמן ביום הילדים שלכם גולשים? שאלות מכשילות. בערך שעתיים, שלוש. 8 שעות. 8 שעות? באיזה שעה הם לא גולשים? כשהם הולכים לישון בערך. איפה הם גולשים הכי הרבה? ביוטיוב? באינסטגרם. נכון, אינסטגרם. מלא בטיקטוק. כל היום עם תנועות ידיים וריקודים ו... מי מהיוטיוב? אהוב על הילדים שלכם. אשלי וקסמן. קווין יש. קבוצה שהם גרים באיזה דירה ועושים מתיחות. פול האוס. איך אתם עוקבים אחרי הילדים שלכם ברשת? מדי פעם אני מבקש ממנו שיראה לי אחרי מי הוא עוקב, מי עוקב אחריו. חיברתי את הקו של אמא גם באינסטגרם שלי. אני עודפת, יש כל מיני הודעות של אנשים לא ראויים שמנסים לתקשר איתם. אנשים שהם, אני לא מכירה והם מבוגרים, וזה מפחיד, כאילו. נתקלת פעם במקרה של אלימות ברשת? לא, אני לא מודה. עידן קיבל כמה הודעות לא נעימות. ילד, מה אתה דוגמן? אנחנו יודעים איפה אתה גר, אנחנו נבוא לך הביתה. והחלטתי שאני לוקחתי את צעד קדימה והולכת למשטרה להתלונן. לצערי הרב, בסוף זה נסגר מחוסר עניין לציבור. כשאני רואה תגובות לא טובות על הילדות שלי, זה ממש צובט לי בלב. זה כאילו שפוגעים גם בי. נתקלתי בקבוצות שפתחו ונתפלו לילדה מסוימת. אי אפשר להגן בתגובות של אנשים. הייתי שמחה אם הייתה איזושהי אפליקציה שהייתי יכולה לעקוב אחריהם, גם בוואטסאפ, גם איפה שהם נמצאים, כמה זמן הם גולשים ברשת. זה יכול להיות דבר מציל חיים. בעולם של היום זה נדרש. ולא ברמת החדירה לפרטיות, אלא הגנה. כמו שאנחנו מגינים עליהם כשהם חוצים את הכביש. כל כך הרבה סיפורים שזה פשוט מזעזע ומפחיד. גם. מאיפה יוצאים? תודה. ביי ביי.